תודה רבה, אדוני ראש הממשלה, גם על הדברים עכשיו, ובעיקר על הגיבוי לכל אורך הדרך. כפי שציין ראש הממשלה, אנחנו במלחמה הארוכה ביותר, העיקרה ביותר בתולדות מדינת ישראל. בשנת המלחמה האחרונה, המדיניות החד משמעית שלנו הייתה הכלכלה מגויסת לביטחון. יש משוואה שמדברים עליה הרבה, בלי ביטחון אין כלכלה, בלי כלכלה אין ביטחון. נכנסנו עם כלכלה חזקה, עם יכולות, הכלכלה נושאת את המלחמה הארוכה והעיקרה הזאת, ותמשיך לעשות זאת ככל שידרש עד הניצחון, ואני משוכנע שהביטחון בעזרת השם שיבוא אחרי הניצחון יחזיר לכלכלה עם תשואות פנטסטיות בהרבה מאוד שנים של צמיחה שיבואו כאן, צמיחה גדולה וחזקה שנשענת על כוחות החיים החזקים של העם שלנו, על היוזמה והיצירתיות והחדשנות והנחישות ובאמת האקוסיסטם הנפלא שצומח כאן במדינת ישראל לאורך שנים. נסיים את המלחמה בניצחון, נביא את הביטחון ותבוא גם הכלכלה הטובה. כפי שציין ראש הממשלה, יש עמידות מאוד גדולה של הכלכלה, אבל יש מחירים מאוד משמעותיים. וכמו כל משק בית שצריך להתמקד כרגע בתחום מסוים שבו צריך לשים הרבה מאוד משאבים, זה בא על חשבון דברים אחרים. התקציב שאנחנו מביאים עכשיו הוא תקציב מורכב מאוד, מורכב לשרים, מורכב לאזרחי מדינת ישראל, ואני אומר לחבריי השרים ולאזרחי מדינת ישראל, כפי שאנחנו בשנה האחרונה מכיחים יכולת עמידה מפעימה, מפעימה בכל מאמצי המלחמה ומחיריה, אנחנו נעמוד יחד מתחת לאלונקה גם במלחמה הכלכלית. המאמץ הכלכלי הוא חלק בלתי נפרד ממאמצי המלחמה. כולנו יחד, באחדות, בערבות הדדית, אתם תראו שהמחירים מתפזרים על כולם, פחות או יותר באופן שווה, כולם מרגישים, אף אחד לא מרגיש שחרב עליו עולמו. כן, כולנו מרגישים את זה, כי כולנו מממנים עכשיו את המלחמה, מלחמת הקיום והקוממיות, כפי שטבע ראש הממשלה, הכל כך חשובה, התקומה. המלחמה הכל כך חשובה הזו, אנחנו נכנסים תחתנו כאן, אנחנו מממנים אותה, ויהיו פה דיונים, ויהיו פה ויכוחים, ולא צריך להיבהל עכשיו, אני אומר לעם ישראל, יהיו פה עכשיו הרבה הודעות, והרבה התחייבויות להצביע נגד, והרבה מכתבים, כמו עד עכשיו, אנחנו נתכנס פה, כפי שאמר ראש הממשלה, לקראת הבוקר, ונצביע באחדות, באהבה, באחווה, בשלום ורעות, עם הבנה שהרבה מאוד תוכניות טובות וחשובות יצטרכו לחכות לאחרי המלחמה. התקציב הזה הוא תקציב התכנסות. אני יכול לומר כבר בשעה הזאת, שאנחנו עם רוב השרים כבר מסוכמים, יהיו כאן עוד דיונים, אנחנו נגיע בעזרת השם אל העמק השווה, ויהיה למדינת ישראל תקציב. התקציב הוא חשוב, ראש הממשלה, חשוב שנשדר יציבות ושליטה ויד על ההגה של הכלכלה, כדי שכל השותפים שלנו בכלכלה, הציבור הישראלי, בעלי עסקים, המשקיעים בארץ, בחו"ל, הגופים המוסדיים, שכולם ימשיכו יחד איתנו לשלב ידיים, להציג את הכלכלה הישראלית קדימה. כמו שאמרתי, עכשיו הכלכלה משרתת את הביטחון, רגע אחד אחר כך הביטחון מחזיר את זה לכלכלה עם ריביות פנטסטיות. תודה.